זורע עוולה יקצור אבן. אם אתם חווים עכשיו בעיות בחיים שלכם, זה יכול להיות בעיות בפרנסה, זוגיות, בעבודה או כל בעיה אחרת, הבעיות לא הופיעו פתאום בבום אחד ביום בהיר. לא קמתם בבוקר ופתאום יש לכם מינוס בחשבון הבנק. עברתם תהליך שלילי של התנהלות לא נכונה, וזה מה שהוביל אתכם למינוס שיש לכם עכשיו בחשבון הבנק. לא קמתם בבוקר ופתאום בן או בת הזוג שלכם החליטו להתפוצץ עליכם. עברתם תהליך שלילי של חוסר יחס, חוסר תשומת לב או חוסר חיזוק של הקשר, וזה מה שהוביל אתכם להיות אנשים חלשים מאוד שרואים רק את עצמם. לא קמתם חברים בוקר אחד ופתאום מצאתם את עצמכם באיזה תפקיד עייף בעבודה שאתם שונאים. תהליך שלילי של חוסר התפתחות אישית וחוסר לימוד הוביל אתכם להיות אנשים שהערך שלכם שאתם מציעים לשוק הוא ערך נמוך, וככה מצאתם את עצמכם בעבודה שאתם שונאים עם משכורת מינימום. זורע עוולה יקצור אבן. אם זרעתם החלטות עקומות, לא פלא שהחיים שלכם ריקים וכואבים. אבן זה לא עונש משמיים. אבן זו תוצאה של מהלך טבעי. בקיצור חברים, ביום שתבינו שכל המצב שבו אתם נמצאים נוצר כתוצאה מתהליך שלילי שעברתם, תשחררו את המחשבה המטופשת הזאת שאתם יכולים לצאת מהמצב הזה בעזרת איזה קיצור דרך או איזה סגולה מאוד קצרה, ותבינו שרק תהליך חיובי הפוך מהתהליך שסיבך אתכם הוא זה שיוציא אתכם מהמצב הזה. כל החיים שלכם ישתנו. בפשטות, מה שהכניס אתכם לבעיות זה תהליך, ומה שיוציא אתכם מהבעיות זה רק תהליך הפוך. אתם הבעיה ואתם הפתרון. דברו איתי.